Lam Natseach, Livnei Korach, Mizmor, Ratzisa Adonai Artsecha, Shavta Shvis Yaakov, Nasasa Avon Amecha, Kisisa Chol Chatasam Sela, Asavta Chol Evrasecha, Hashivosa Micharon Apecha, Shuvenu Elohei Ishenu, Vahafer Kaascha Imanu, Haleolam Te'enaf Banu, תמשוך אפך לדור ודור, הלא אתה תשוב תחיינו, ועמך ישמחו בך. הרינו אדוני חסדך, ישעך תיתן לנו, אשמע מה ידבר האל אדוני, כי ידבר שלום אל עמו ואל חסידיו, ואל ישובו לכסלו, אך קרוב ליריו ישו, לשכון כבוד בארצנו, חסד ואמס נפגשו, צדק ושלום נשקו, אמס מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. גם אדוני ייתן הטוב, וארצנו תיתן יבולה, צדק לפניו יהלך, וישם לדרך פעמיו.